טוב, אז מה קורה אנשים? כאן גולדן גיים, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש בערוץ. ואם אתם איכשהו לא יודעים, אז עוד מעט יוצא סרט חדש של דרגון בול סופר. לא עוד מעט, יותר נכון ב-2022, אבל יחסית לסרטים שמחכים להם בדרגון בול סופר זה באמת מעט מאוד זמן. אז הנה תיאוריות למה שהולך להיות בסרט. בואו נתחיל. טוב, אז אקירה טוריאמה כתב מכתב על הסרט החדש שהולך לצאת. סרט חדש לגמרי מאז דרגון בול סופר ברולי נמצא בימים אלה. בדיוק כמו הסרט הקודם, אני מוביל בכבדות את סיפור ההפקה והדיאלוג לסרט מדהים אחר. אני באמת לא אמור לדבר יותר מדי על העלילה, אלא צריך שתהיו מוכנים לכמה הפתעות קיצוניות ומשעשעות שעשויות לכלול אופי לא צפוי. הוא אומר שלא חקרו אותו לגבי הסרט, כדי לתת לקהל הפתעה בסרט, והוא מקווה שכולם יצפו לסרט החדש. טוב, אז עכשיו נדבר על מה יכול להיות בסרט החדש. הוא אמר שיש שם דמות מפתיעה שהיא לא תהיה צפויה בכלל. הרבה מאוד מספימים בטוויטר אומרים שזה יכול להיות קולר, כי הוא הרבה זמן לא הופיע וראינו אותו איך שהוא הפתיע אותנו עם צורת המטל קולר שלו, וזה באמת די הגיוני שגולדן קולר למשל ביחד עם גולדן פריזה והם יביאו עוד שותף, כי כנראה שהם יבינו שזה לא מספיק לחסל את גוקו. אז כן, זה יכול להיות באמת ממש מגניב אם גולדן קולר ישתף. ולכל מי שחושב שזה בטח הולך להיות על סופר סייה 5, אז זה לא הגיוני בכלל, כי הוא אמר שהוא כתב את זה והוא הולך להשתמש רק במקורות שלו ולא במקורות של מעריצים, אז כן, זה לא הגיוני. וגם כנראה שגוקו אולטרה אינסטינקט הולך להשתתף בסרט, כי 4 שנים שאנחנו כבר לא ראינו את גוקו אולטרה אינסטינקט, כולם כל כך אהבו אותו, היה ממנו כל כך הרבה הייפ, אז כנראה שגם החזירו אותו בסרט הזה, ואולי אפילו נראה התפתחות חדשה בסרט הזה, אני יודע. וכן, כמו כל סרט של דרגון בול, וג'יטה כנראה גם הולך להשתתף, כי באמת שהוא השתתף כבר בכל הסרטים, ונראה אותו אולי גם בג'יטה בלו אבולושן, או אפילו בצורה חדשה שבג'יטה אולטרה אינסטינקט, או אפילו בצורה אחרת. וכמובן שהסרט לא הולך להיות על הצ'אפטר של מורו, כי זה לא הגיוני. זה הולך לצאת רק בסדרה הבאה של דרגון בול סופר, או אפילו קראו לה בשם אחר, אני סתם עכשיו קורא לה הסדרה הבאה של דרגון בול סופר, אז כן, זה לא הגיוני. האולטרה אינסטינקט גם לא יוכל להשתתף בסרט. אני גם אגיד למה זה לא הגיוני, כי הכמות סטמינה שהצורה של הגוקו אולטרה אינסטינקט, סליחה, של האולטרה אינסטינקט היא המון סטמינה, ואם בכלל מכניסים את זה לתוך מיזוג שזה שתי אנשים שמשתלבים ויש להם רק 30 דקות עד למיזוג, ואם בגוג'יטה סופר סיין 4 זה נשאר רק ל-10 דקות, אז תחשבו על גוג'יטה אולטרה אינסטינקט, זה ייקח בקושי דקה, וגם אם יהיה גוג'יטה אולטרה אינסטינקט הוא יכול לעקוף את הכוח של זנו, ולפי דעתי זה פשוט לא השוואת כוחות. וכן אנשים, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם, ותכתבו לי בתגובות מה לדעתכם התיאוריה הכי הגיונית. לפי דעתי התיאוריה הכי הגיונית זה שקולר יחזור והוא יהפוך לצורת מטל קולר גולדן או משהו כזה, וזה יהיה פסיכי בכלל אם הוא בפריזה ישלבו כוחות,
אולי הם אפילו יביאו עוד נבל אחר, וכן, גם אולי נגלה בסרט צורה חדשה, או של משפחת פריזר, או של גוקו או וג'יטה, אני יודע. ועד הפעם הבאה, כאן היה גולדן גיים, ויאללה.